שלום לכם. פרשת חיי שרה אנחנו נפגשים עם העיר חברון. החיבור שלנו לארץ ישראל מתחיל מהמקום הזה. אדמת חברון, אומרים לנו חכמים, אין אדמת ראשים מארץ ישראל יותר מאשר חברון. חברון זה מקום לא פשוט, מקום מאתגר. יש שם אדמת ראשים, יש שם קשיים. יתרה מזו, כאשר המרגלים באים לתור את הארץ, אומרים לנו חכמים שהענקים שהם ראו אותם היו בחברון. אף על פי כן, כלב, כאשר הוא הולך להינצל מעצת המרגלים, הוא הולך להשתתח על קברי אבות בחברון. ולכן נאמר עליו, עבדי כלב אשר הייתה רוח אחרת עמו. במילים אחרות, כלב מבין את הרוח האחרת שמניעה אותנו להתיישבות בארץ ישראל. ההתיישבות בארץ ישראל, החיבור שלנו לארץ, לא מתחיל מזה שיש פה נדלן יוקרתי או אדמה פוריה או אנשים נוחים, אלא מתחיל מהחיבור אל האבות, מהחיבור אל הנצח. גם בפרשת וירא, כאשר אברהם אבינו רץ אחרי הבקר להביא למלאכים, אומר המדרש שבן הבקר ברח והגיע למערה, ואברהם נכנס אחריו, וראה במערה את אדם וחווה שנר דלוק על ראשיהם. כלומר, הוא מצא את מערת המכפלה. על ידי החסד, אחרי הריצה אחרי בן הבקר להכנסת אורחים, זה מה שמחבר אותנו למערת המכפלה. זה מה שמחבר אותנו לאדם הראשון. זה מה שמחבר אותנו לחברון. זה מה שמחבר אותנו לארץ ישראל. החיבור אל הנצח, חברון מאז ולתמיד, שיהיה לכולנו שבת שלום.